טוב, שלום לכולם, זה שיעור חמישי, אנחנו לומדים גלגולים על פי הרב יצחק גינזבורג שליטא, שיהיה לו אריכות ימים ושנים טובה תוך בריאות איתנה יחד עם כל עם ישראל, וכמו שאמרנו זה שיעור חמישי, אז אנחנו דיברנו על זה שיש שלושה סוגים של קבלות, קבלת הרמק בפעם הקודמת, קבלת הארי, קבלת הבעל שם טוב הקדוש. ועכשיו אנחנו לומדים על עוד שינוי, קבלת הרמק זה ספירות בלבד, אין שם פרצופים. קבלת האריזל זה החידוש שלו וגם קשור לגלגולים, זה הנושא של פרצופים. הבעל שם טוב הקדוש זה אמנת האלוקות. זה כל החסידות שאנחנו לומדים. אז עכשיו הגענו פה להשגחה פרטית בשיטת הבעל שם טוב, שזה שונה מההשגחה הפרטית של הרמב״ם. ופה אנחנו נראה, אם יהיה לי זמן אני אספר לכם סיפור פלאי פלאים, נראה לפי העניין. השגחה הפרטית בשיטת הבעל שם טוב. הרבי, הרבי שלנו, כבוד קדושת אדמו"ר הרבי נשיא דורנו, חקר במכתב ארוך שכתב, שלום לכולם ולכל המצטרפים, שכתב לשואל עוד לפני נשיאותו בשנת תש"ח, הרבי נהיה נשיא רק ביוד, תש"י, שנתיים אחרי זה, וביוד א' רשמי. את אמונת ההשגחה הפרטית לפי הבעל שם טוב, הקדוש. שם הוא מעלה שאלה, האם יש קשר בין מה שלימד הבעל שם טוב הקדוש, של כל דבר בעולם, לכל פרט ופרט, ישנה השגחה פרטית, כמעשה הסיפור המפורסם של העלה המתגלגל, המגיע עד לנמלה ומגן עליה, ומכאן הבריק לו הבנת ההשגחה הפרטית והנחילה לישראל, עד שהיום זה דבר פשוט, דימוי המופיע בספר חסד לאברהם. אז מה הסיפור, הרוב מן הסתם יודעים את זה, אבל מה הסיפור? הסיפור הוא שהבעל שם טוב הראה לתלמידים שלו, אתם רוצים לראות את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא בעולם? בואו. היה גשם ורוח, קודם רוח, משיב הרוח, ואחר כך מוריד הגשם, ורק שנייה אחת, יש פה שאלה בנוגע לברית, רק שנייה אחת. בסדר. הלו? הלו? כן, מדבר עם הרבירות? כן. מה? כן, אני באמצע שיעור אני אחזור אליך, בסדר? אז מה, אז ירד רוח והפילה, נשבה רוח והפילה עלה, ואז הבעל שם טוב הקדוש ניגש עם התלמידים שלו, ואז התחיל לרדת גשם, והבעל שם טוב ניגש לתלמידים שלו לעלה, הרים אותו קצת וראה להם מה יש מתחת, פה זה גרסה נמלה, אבל הסיפור המקורי זה... הסיפור המקורי זה תולעת, והראה להם שהקדוש ברוך הוא, לפי החשבונות שלו, לא רוצה שהתולעת תצטער מהגשם, אז הוא הקדים את נפילת העלה שישגיח על התולעת. אז ההשגחה פרטית היא על כל בעל חיים, והנושא הזה זה מופיע בספר חסד לאברהם, חסד לאברהם זה ספר קבלה, שכתב אותו סבא רבא של החידה הקדוש. עכשיו, אז השאלה היא, האם יש קשר בין מה שלימד הבעל שם טוב הקדוש, שיש השגחה פרטית בכל דבר, לבין סוד הגלגול הנשמות? הוא מסיק הרבי וקובע שלא. לכאורה היה ישר קופץ לנו, לכאורה היה ישר קופץ לנו התשובה כן.
לכאורה היה קופץ לנו מיד לתשובה כן, והרבי עונה שלא. מה הסבר? הרבי מסביר, מדובר בשני דברים שונים שאין קשר ביניהם. כלומר, למרות שהראשונים דירגו את ההשגחה הפרטית לפי מדרגות, אם זה רק לצדיקים או רק לישראל או רק על מין האדם מדבר, הראשונים, הרמב״ם למשל, אז הוא כותב שיש השגחה אחת לצדיקים, והשגחה אחרת לאנשים פשוטים, והשגחה כללית רק על המין, המין, אם זה חיה, אם זה דומם, אם זה אדם, כל אחד יש לו השגחה אחרת. הרבי אומר שזה לא נכון. זאת אומרת, לפי השיטה של הבעל שם טוב הקדוש, לפי השיטה של הבעל שם טוב הקדוש, יש השגחה פרטית על הכל. בכל זאת כותב הרבי שהדבר פשוט, שאם על נשמת האדם יש השגחה פרטית, והרי על כך אין עוררין חס ושלום, זה גם לפי שיטת הרמב״ם, והרי מתגלגלת בדומם צומח וחי, אז רגע, אבל אבן, הרמב״ם אמר שיש עליו השגחה רק כללית, לא פרטית. ואם הנשמה מתגלגלת בתוך אבן, אבן מקיר תזעק, זה הנשמה שמגולגלת באבן בקיר של הבית שלך, יכול להיות נשמה. מה היא עושה שם? מי יכול להחכים אותנו, או בשולחן שלך? יכול להיות נשמה. שהיא מגולגלת בתוך האבן של הקיר או בתוך השולחן, מה היא עושה שם, מה היא מחפשת שם, חוץ מהתיקון של להיות מגולגל בתוך אבן. היא מחכה לדברי תורה שלך, היא מחכה לדברי תורה שלך, ואתה על ידי, אם זה מגולגל אצלך, אז אתה על ידי הדברי תורה שלך מתקן את הנשמה שנמצאת בתוך הקיר שלך או בתוך האבן שלה. שאם על נשמת האדם יש השגחה פרטית, והרי על כך אין עוררין חס שלום, והרי מתגלגלת בדומה תומך וחי. נכון. אז גם לאותו דומם צומח חי שנתגלגלה בו הנשמה, יש עליו השגחה פרטית. על כך גם הראשונים חייבים להודות. אז הרבי אומר שגם בנושא הגלגולים, רמב״ם לא דיבר מנושא הגלגולים, אבל והסברנו את זה למה רמב״ם לא דיבר מנושא הגלגולים בשיעור הקודם. הרמב״ן, כך כתוב כתבי אריז"ל, היה ספר הגלגולים, הוא היה מכתף ימין של אדם הראשון, והרמב״ם מכתף שמאל, לכן הרמב״ן היה מקובל ענק, והרמב״ם למד קבלה רק בחמש שנים האחרונות של חייו. אבל מי שרוצה לדעת את זה בריכות, שיסתכל בשיעור הקודם. כל זה אינו נוגע לחידוש של הבעל שם טוב הקדוש, שמוסיף יותר באמונת ההשגחה הפרטית, ומלמד שכל מציאות מהדומם צומח חי, גם כשאין תוכה גלגול נשמה, יש עליה השגחה פרטית, שהרי יש לחלקי הדצח נשמה שייכת למדרגתם. אז פה זה כבר חידוש עצום. מה החידוש? החידוש הוא שגם, בסדר, האבן הזאת יש בגלגול נשמה, אבל האבן הזאת אין, השנייה הזאת שלידה אין. בבלוק הזה יש גלגול, ובבלוק שלידו אין, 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 אין נשמה. אז מה אומר לנו בעל שם טוב הקדוש, שגם על זה יש השגחה פרטית. אז אם ככה, איך זה שייך לגלגול נשמות? אז אם תזכרו, לפני שני שיעורים, דיברנו מזה שלכל כל שורש נשמה היה תפוס באדם הראשון, ואחרי זה יורד, ויש נשמות שהם שייכים ל-12 שבטים, ואחרי זה, בכל שורש נשמה, 70 נפש ו-600 אלף, וכל שורש נשמה יש לו 600 אלף, וכל אחד מה-600 אלף יש לו 600 אלף. זוכרים לאיזה מספר הגענו? תסתכלו שם. כמה זה היה שם?
600,000 כפול 600,000, כמה זה היה? 360 מיליארד נשמות, כמדומני. אז, אבל מה עוד אמרנו? שלכל נשמה יש לה את החלק, יש לה תרייג איברים, וכל נשמה יש לה את מה שקשור לדומם צומח חי. אז יכול להיות שבדומם צומח חי מסוים אין בו גלגול. יכול להיות שבעץ שיש לי פה אין בו גלגול, בעץ אחר יש גלגול. יכול להיות בעלי פה יש גלגול ובעלי לידו אין גלגול. אבל איך זה שייך לנשמות? אז היות וכל אחד מהנשמות שייכת שיש בה גם דצח, דומם צומח חי, אז יש קשר, בגלל שאפילו אם אין גלגול דווקא בעץ הזה, אבל העץ הזה הוא צומח, אז יש לו קשר לנשמה מסוימת. אז בזה כבר תלוי, והנשמה שנמצאת בתוך בן אדם, בזה יש לה גלגול. אז פה אנחנו פתאום רואים שיש קשר גם בין דומם צומח חי לגלגולים, אפילו שזה לא גלגול בתוך העץ הספציפי הזה, או גלגול בתוך האבן הזאת. אז בואו נקרא את זה עוד פעם. כל זה אינו נוגע לחידוש של הבעל שם טוב הקדוש מוסיף יותר באמונת ההשגחה הפרטית, ומלמד שכל מציאות מהדצח, דומם צומח חי, גם כשאין בתוכה גלגול נשמה, יש עליה השגחה פרטית, שהרי יש לחלקי הדצח נשמה שייכת למדרגתם. עכשיו, האריזל מלמד שאין אפשרות להבחין בין דומם צומח חי שיש בו גלגול נשמה לבין דומם צומח חי בין דומם צומח חי שיש בו גלגול נשמה לבין דומם צומח חי שאין בו גלגול נשמה, כיוון שהתפשטות הנשמה לדצח בתכלית האלם. אבל זה פלא מה שכתוב פה, כי כתוב מפורש בכתבי האריזל שאריזל היה רואה איזה נשמה נמצאת בתוך העלה הזה, איזה נשמה נמצאת בתוך האבן הזאת. אבל אם הרב גינזבורג כתב את זה, אז נכון, התפוח, אם זה כבר קשור לניצוצות, אם אדם אוכל תפוח מסוים, אז למה אתה אוכל את התפוח הזה ולא את השני מהירקן שהבאת? כי בתפוח הזה יש ניצוצות שלך, ובתפוח השני יש ניצוצות של מישהו אחר. הרבי לימד שאמונת ההשגחה הפרטית של הבעל שם טוב הקדוש אינה קשורה לאמונת הגלגול. שרק כל חלקיק במציאות יש לו השגחה פרטית מצד עצמו, ולא בגלל שיש בו נשמה מגולגלת. עכשיו בואו ניקח דוגמה לחלקיק. כל דבר בעולם, בגשמיות, כן, זה השגחה פרטית, כן. כל דבר בעולם, יש בו פרוטון ואלקטרון, אי אפשר לראות אותם. גם במיקרוסקופ אלקטרוני, אז אפשר רק לראות לא אטום אטום פרוטון ואלקטרון אי אפשר לראות, אפשר לראות רק מולקולות גדולות. עכשיו, מה המרחק בין איפה נמצא כל רגע האלקטרון ביחס לפרוטון ומה המרחק שלו מהפרוטון? זה בהשגחה פרטית או לא? ברור שזה בהשגחה פרטית. אין משהו שהוא עצמאי, הכל בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. בעניין זה ייתכן שיש דצח, דומם צומח חי, שיש בו נשמה מגולגלת, אז יכול להיות שבעלי הזה יש נשמה ובעלי לידו לא. וייתכן שיש דצח הראוי שתתגלגל בו נשמה.
לכן היה אפשר לחשוב שגם במקום הראוי לגלגול נשמה תהיה השגחה פרטית. אז הרב אומר שזה לא רק לפי, זה לא שייך לגלגולים. השגחה פרטית זה גם בלי הגלגולים, יש השגחה פרטית על כל דבר מצד עצמו. הלבנה זה אומר הרבי של כל דבר יש השגחה פרטית מצד עצמו. כן, נכון, נכון. נושא הגלגול מעמיק מאוד את הכוונה בעשיית המצוות. הוא מלמד שבכל עשיית מצווה יש תיקון לנשמות בני אדם. לדוגמה מצוות שחיטה. אז זה יש בזה הרבה מעשים. אז לשחוט מן התורה זה מצווה. אחרי זה יש עוד מצוות שם לבדוק, להדיח מאדם, להמליח וכולי וכולי וכולי. מלא מצוות יש בנושא של שחיטה. וצריך לראות מה כשר, מה לא כשר. נושא הגלגול מעמיק מאוד את הכוונה בעשיית המצוות. אז אמרנו לדוגמה מצוות שחיטה. גלגול נשמה בבהמה טהורה. הוא דבר המחייב את השוחט לכוון נכון בשעת מעשה השחיטה. כיוון שאם הוא ישחט נכון, הוא יזכה לתקן ולהעלות את הנשמה המגולגלת. יש לכך משמעות גורלית כמו רופא מנתח. אמנם בכל בהמה צריך להקפיד מאוד על קשרותה, אבל כל שכן אם יכול להיות שעכשיו מצוות השחיטה היא גם כוללת ניתוח של אדם. יש בזה אין סוף סיפורים על הדבר הזה. היה סיפור אחד מהם שתבינו שמופיע בספרים שלנו. דרך אגב, ניצן, אם יש לך מישהו, אני פותח לך את המיקרופון. ניצן, אם יש לך... אתה יכול לפתוח את המיקרופון, ניצן. אם יש לך מישהו שמגיע או לכפר חב"ד או אצל שמואל, אז יש ספרים שחילקנו לזיכוי הרבים, אתה יכול להגיע לשמואל סבן, נדמה לי שאתם מביאים להם כל מיני מאכלים מדי פעם. אז יש את הספרים האלה, אתה יכול לקבל אותם, תבקש אותם משמואל. נפלאות הנשיאים, ונפלאות הצדיקים. אז מה, יש אין סוף סיפורים גם בספרים שלנו שחילקנו, אז סתם דוגמה לסיפור, היה אחד שיושב ואוכל בהמה. ובשר בהמה, ואז עבר שם צדיק, ואז הוא אומר לו, ברכת לפני שאכלת? אז הוא אומר, לא, אני אף פעם לא מברך. אז הוא אמר לו, מתי היורצייט של אבא שלך? והוא חושב, וואי, היום. אז הוא אמר לו, דע לך שאבא שלך מגולגל בתוך הבהמה הזאת. ולעניין הזה, למה אבא שלו מגיע אליו? אם הוא יברך, הוא יתקן אותו, אבל אם הוא לא יברך, אז אבא יראה מה שהחינוך שלו עשה, שהוא לא מברך, ואז האבא עצמו מגיע לצלחת של הבן שלו. עכשיו, בזמן בית המקדש היה קורבנות. בזמן בית המקדש היה קורבנות, אופה, מה קרה? רק שנייה. בזמן הבית, בכל קורבן התגלגלה נשמה, והשגחה פרטית היא הייתה שייכת לשורש נשמתו של בעל הקורבן, לכן בהקרבת הקורבן הייתה כוונה מיוחדת להעלות את הנשמה. גם בזה יש המון סיפורים. בזמן בית המקדש, הקורבנות שהגיעו, שהיו מקריבים אותם, הקורבנות שהגיעו והיו מקריבים אותם על המזבח, זה הכל היה. היום יש פרה בלי גלגול, ויש פרה עם גלגול.
ויש כבש בלי גלגול, ויש כבש עם גלגול. אבל בזמן בית המקדש, מי שהגיע לבית המקדש היה גלגולים. והיה צריך, וכל קורבן שהיה מוקרב בבית המקדש, היה לו קשר ושייכות לשורש נשמתו של בעל הקורבן. אז על ידי זה שנשחט העגל שם, או הכבש, או העז, או מה שלא יהיה, אז התור, או בן יונה, אז הם היו שייכים, הם היו שייכים לנשמה של מי שמקריב. ולכן בבית המקדש היה כוונות מיוחדות להעלות את הנשמה למעלה. אז עכשיו תגידו, טוב, אז אם בבית המקדש לא כיוונו, אז מה, אז לא תקנו את הנשמה שמגולגלת? אז התשובה על זה, אין דבר כזה. למה אין דבר כזה? כי כל אחד מעם ישראל שהיה מגיע לבית המקדש, אז היו רואים את הכוונות שצריכים לעשות, כמו בלוח, כמו שאתם רואים עכשיו, מסמנים לכם. אז ככה היו, כשהיו בתוך המציאות של בית המקדש, היו רואים כאילו את הכוונות. זאת אומרת, אתה רק צריך לכוון את מה שאתה רואה מול העיניים. אז כתוב בספרי קבלה, שאותו אחד שהנצרות קמה על שמו, שהיה יהודי, איך הוא מה הוא עשה? ולמעשה, כשהיו נכנסים לבית המקדש, היו רואים את השמות השם האלה, קוראים לזה ייחודים. רואים את הייחודים האלה. אבל כשהיו יוצאים, חוץ מהצדיקים הגדולים, היו שוכחים את כל הייחודים האלה. זה היה על טבעי הדבר הזה. אז לכן כשהקריבו קורבן, אז ראו איזה ייחוד צריך לעשות. אתה רואה מול העיניים, מה אתה צריך לכוון? אז אתה מכוון את מה שכתוב שם. ובאיזה אופן זה היה כתוב, לא יודע, אבל זה ראו מול העיניים את הייחודים. אז מה הוא עשה? הוא כתב עם כתובת קעקע את הייחודים על הידיים שלו ועל כל מיני מקומות באור שלו, וכשהוא יצא החוצה מבית המקדש, אז הוא שכח, אבל זה כתוב עליו. ואז הוא השתמש בזה, וזה למעשה מעין קבלה מעשית, שזה אסור בתכלית האיסור. טוב. התפשטות המאורות התחתונים בזמן הארי, ואחריו הבעל שם טוב הקדוש. כן, אבל אתם צריכים לדעת בצורה הכי ברורה, שכל הנצרות, ואתם צריכים לדעת לענות את זה גם לאנשים שטועים בדבר הזה, כל הנצרות היא כמה 200 שנה אחריו. זאת אומרת, אתם בכלל לא הכירו אותו, זה כמו שתבחרו איזה דמות מלפני 200 שנה, ותתחילו לספר עליה סיפורים. נו, לכו תוכיחו שכן, לכו תוכיחו שלא, אף אחד לא יכול להוכיח. כל הנצרות, הם בכלל לא הכירו אותו. ראשוני הנוצרים בכלל לא הכירו אותו. עכשיו פה אני אספר, תסתכלו, בימים האלה היה הילולה של רבנו תם, וגם הוא וגם המהר"ל היה בכוחם, ועשו את זה גם כן, לא רק שהיה בכוחם, אלא הם אמרו שהם יכולים להוריד את אותו האיש, פה לעולם הזה. רבנו תם אמרה את זה לתלמידים שלו, אבל אסר עליהם לצחוק. והמהר"ל הקדוש, הכמרים היו מציקים לו הרבה מאוד מאוד, אתה יכול להביא את אותו איש, תביא אותו. אז שניהם הביאו אותו באותו מצב, כי הוא נמצא שם בגיהנום, בצוהר או תחת. אז רבנו תם, הנכד של רשי, הזהיר את התלמידים שלו לא לצחוק. והוא הוריד אותו עם צוהר או תחת, ואחד התלמידים צחק, והוא נפגע מהדבר הזה שהוא צחק. והמהר"ל שהוריד את זה לכמרים, שהוא לא רצה להוריד אותו, אז הם מאוד
התרגזו על זה שהוא מוריד אותו בצורה כזאת, אז אמר להם, מה אתם רוצים? זה איפה שהוא נמצא. עכשיו, למה הוא נמצא 2,000 שנה שם בגיהנום? כי כל הזמן נוספים שם, בעולם הזה נוספים מעשים שהולכים לחשבון שלו. כל היהודים שנרצחו במשך כל השנים על, על מסעי הצלב, זרות תחתת וכולי, ובשואה, אתם יודעים מה, אתם יודעים מה אימך שמו והבית זכרו אייכמן אמר לפני שתלו אותו? שהוא עשה את הרצון של אלוהים. כאילו הוא מקיים את הרצון של אלוהים, איזה אלוהים? של הנצרות, להשמיד את ה... אין אלוהים כזה דרך אגב, להשמיד את היהודים. כאילו הוא עשה את הרצון האלוהי. ההבדל המהותי בין גלות לגאולה הוא שבזמן הגלות האורות האלוהיים מצומצמים ואינם מתרחבים ומתפשטים לא למעלה בעולמות הרוחניים העליונים, ובוודאי שלא למטה בעולמות הרוחניים התחתונים. האורות האלוהיים במצב זה הם בגדר של ספירות ואינם מהירים בקומה השלמה בסוד פרצופים. עכשיו, פה זה עוזר לנו לאלה, פה זה עוזר לנו לאלה ששאלו מה ההבדל בין, בין פרצוף לבין, בין פרצוף לבין ספירה. ספירה זה הערה פרטית. פרצוף זה כאשר 10 ספירות משתפות פעולה ו... מהירות. אז אם זה 10 ספירות של הכתר, אז זה אריך אנפין. אם זה 10 ספירות של החוכמה, זה אבא. אם זה 10 ספירות של הבינה, זה אימא. מה קורה בזמן הגלות? בזמן הגלות, האורות בכל העולמות, הם לא מתרחבים ומתפשטים. יש הערות באופן מצומצם, מאוד. ובאיזה אופן זה? זה בגדר של ספירה. מה זה ספירה? הערה פרטית. מה זה בגאולה? בגאולה זה כל ה10 מאירים בקומתם השלמה, כן, בבית המקדש בוודאי, בבית המקדש, שני בתי המקדש, אבל בבית המקדש השני לא היה ארון הקודש. כמה דברים לא היו בבית המקדש השני? אז פרצוף זה הערה שלמה של כל ה10 אורות, 10 ספירות, מכתר עד מלכות, וספירה, כן, בוודאי. הפרצופים העירו בוודאי. בבית המקדש הראשון היה הערה שהשפיעה על כל העולם. בית המקדש השני כבר הרבה פחות, ובגלות בכלל צומצם לחלוטין. עכשיו, כן, עכשיו, פה, פתאום, יש איזה שלב מתהפך, שמה? כל זמן הגלות, אז האורות מצומצמים ואינם מתרחבים ומתפשטים, והאורות האלוקים הם בגדר של ספירה, הערה פרטית. אבל פתאום יש שלב, שמתחיל לגדול האור, מתחיל לגדול האור האלוקי. אולם, ככל שהתקדם הזמן, ובעיקר אחרי כניסת האלף השישי, שבו אנו נמצאים, המיועד לגאולת ישראל, החלו האורות להתפשט בהדרגה מספירות לפרצופים. נכון, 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 נכון. אז לאלה שלא יודעים על מה אני עונה, אז אנחנו עונים, עכשיו מובן מדוע הרבי אומר העולם מוכן לגאולה. בתחילה התפשטו אורות בעולמות הרוחניים העליונים כפי שהיה בזמן האריזל. אז האריזל זה כבר גאולה, וזה גם תלוי, ברגע שיש השפשטות האורות, רואים את זה, איפה רואים את זה? בגילויים.
מה הגילויים שקרה בזמן האריז"ל והרמ"ק לפניו? גילוי תורת הקבלה. ומה קרה מהבעל שם טוב? גילוי תורת החסידות, שזה כבר התרחבות עוד יותר. ממילא זה תשובה גם למה צריך ללמוד חסידות. שלום וברכה לסיירת ירושלים. חטיבה ירושלמית. אז זה גם תשובה למה צריך ללמוד חסידות. כי עכשיו זה האורות ששייכים. זה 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 האורות ששייכים לגאולה. אז ממילא הלימוד צריך להיות בהתאם. אז עד בזמן האריז"ל ההתפשטות הייתה רק בעולמות הרוחניים העליונים. ואחר כך התפשטו עוד יותר למטה לעולמות הרוחניים התחתונים. להתפשטות האורות למעלה ולמטה ישנה השלכה גדולה לגבי האפשרות של גילוי סודות התורה. זה מה שאמרנו לכם. זמן האריז"ל גילו את הקבלה, אבל זה גם כן עדיין באופן די מצומצם. והיום זה יפוצו מעיינותיך החוצה עד הכי חוצה. כפי שמבאר הארי הקדוש בכתב ידו ובא בסוף ספר עץ חיים. עכשיו, עד הרמק, כל המקובלים הקדמונים גם מזכירים פרצופים. אין כזה דבר פרצופים, יש רק ספירות. הרמב"ן וחבריו, הרמב"ן זה כמעט 700 שנה לפני האריז"ל. וחבריו ודברי ראשונים כמו רבי נחוניה בן הקנה, שבכלל היה תנא, לא הזכירו רק 10 ספירות, ולא גילו ענייני פרצוף כלל. ודע שהרמב"ן בראשונים היו יודעים בפרצוף. נכון. הם היו יודעים שיש פרצוף. אבל למה הם דיברו בעלם? הם דיברו בעלם, כי זה עדיין לא הגיע העניין שלי. זה עדיין היה צמצום האורות העליונים בעולמות הרוחניים, ולא התפשטות כמו שקורה היום. אלא שדיברו בעלם גדול לרוב הגלות, שלא ניתן בזמנם רשות לגלות ולהתפשט האורות הגדולים. לא היה התפשטות, היה צמצום. מאחר שגברו הקליפות, כל הכבוד, והנה הקומנדו הימי כתבו לנו שזה מה שקרה. שאז לא היה התפשטות האורות, כי היה אז גברו הקליפות. וכל זר לא יאכל קודש. אז היה עניין אז שהדברים האלה היו שייכים רק לגדולי הצדיקים, הדברים האלה היו שייכים רק לגדולי הצדיקים, שהם היו יודעים את הקבלה. הם ידעו גם מהפרצופים, אבל לא דיברו מזה כי לא היה רשות. אמנם, אז פה מתחיל שינוי. בעקבות משיכה, כמו בדורנו זה, התחילו האורות להתפשט, להיות כמו בראשונה. זאת אומרת, שזה עניין של תיקון, כמו שהיה בזמן העולם מתוקן, ולהתקן מעט. ומתחילה היו האורות סתומים, היה העולם מקולקל. וכל מה שנתקלקל, נסתם בגלות. ולא היו משיגים אלא 10 ספירות בסתום, כמו הנקודות. אז הנקודות יוצאים מהעיניים של אדם קדמון, זה עניין בקבלה. כי אם כלול מ-10, ובעניין הפרצופים לא נתגלה להם כלל, לפי שמצאו בדברי הראשונים סתומים ולא ידעו עומק הדברים, וחשבו שכך הוא, ודיברו ב-10 ספירות, כל אחד כלול מ-10. ובחינות הרבה, ולפי שראיתי מי שחולק על דברים אלו למור, שלא מצינו אלא 10 ספירות, ומאיכן יש לשלוט כוח למור כמה פרצופים שנמצא יותר מ-10 ספירות, מספר רב, הלא הראשונים, כתבו בספר יצירה 10 ולא 9, 10 ולא 11, אז זה באתי לפניח לך כחודה של מחת, אולי תזכה להבין מקצת בכולו, לא תשורנו עין. אז כל מה שהרגע קראנו, מה זה?
כל זה, מה זה? זה דברי קודש הקודשים, הארי הקדוש. ואין בקבלה חולק על הארי הקדוש. זה, הארי הקדוש זה, זה השיא. אז מי אמר את כל הדברים האלה? את זה אמר הארי הקדוש. אז אם הוא אמר, אז זה ככה. ואין חולק. אז עכשיו הפירוש של, של מה שכותב האריזה. אי אפשר היה לגלות סודות התורה בזמן הגלות, כיוון שהאורות העליונים היו מקובצים ומצומצמים בסוד ספירות ולא, ולא בסוד פרצופים. לכן אי אפשר היה למטה להרחיב את הדיבור בסוד הפרצופים ולגרום למתח בין התחתונים לעליונים. זאת אומרת, יש קשר בין התקרבות הגאולה וגילוי האורות העליונים לבין מה שלומדים למטה. אז בימינו שלומדים בשופי, בזום לומדים חסידות, בזום לומדים חסידות. נכון, באמת. אז אתם יודעים מה זה ללמוד בזום חסידות? אז זה כבר ממש בגלל שהאורות למעלה, זה בגלל שהאורות למעלה, הם כבר מתגדלים ומתגדלים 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 לקראת הגאולה. כל זה נכון לגבי הרמב"ן והראשונים שידעו את סוד הפרצופים ולא גילו לסיבה הנ"ל. אבל שאר המקובלים מהרמב"ן עד לאריזל לא השיגו בסוד הפרצופים כלל. זאת אומרת שאפילו הרמ"ק הקדוש הוא מדבר רק בספירות, ומי האריזל התחילו לדבר בגילוי, בכתוב, על העניין של הפרצופים. עכשיו הנה מה שכבר אמרנו לכם לפחות פעמיים. לגבי הרמב״ם מבאר אריזה שהרמב״ם רבנו משה בן מימון מבאר אריזה שהוא לא זכה בחמת הזוהר כיוון ששורש נשמתו הייתה מן הפאה השמאלית, פה כתוב פאה שמאלית של אדם הראשון, מה שאין כן הרמב״ם ששורש נשמתו הייתה מהפאה הימנית, לכן הוא כן זכה לדעת, אבל כאמור לא הורשה לגלות מחמת סיתום המאורות למעלה. אבל בעקבתא דמשיחא בדורו של האריזל החלו המאורות להתפשט בחינת ספירות נקודתיות לבחינת פרצופים רב-מימדיים. אז עוד הפעם, על רגל אחת, מה ההבדל בין פרצוף לספירה? שספירה זה מאיר אור פרטי ופרצוף מאיר אור שכולל את כל העשר ספירות. אם הוא לא מהיר את כל העשר ספירות, הוא לא פרצוף. אז מה קרה בעליונים, בעולמות העליונים? המאורות למעלה התחילו להתפשט מבחינת ספירות נקודתיות, זה מתקופת האריזה. החלו המאורות להתפשט בחינת ספירות נקודתיות לבחינת פרצופים רב-מימדיים. אבל פרצוף, מה יש לו חוץ מזה שיש לו עשר ספירות? למדנו את זה. בעלי תריה גברים בשיעור קומה של רמח ושסה מאורות. אז כל פרצוף, חוץ מזה שיש לו עשר ספירות, יש לו תריה גברים. ממה הם בנויים? מרמח ושסה מאורות שונים. לכן אז החל האריזה לגלות את סוד הפרצופים והתלבשותם זה בזה. ובכך אדרבה נתן כוח למאורות העליונים שהתפשטו מהר יותר ובכך קירב את מועד הגאולה.
אז מה רואים פה? רואים פה דבר פלא, אבל אתם כבר אמורים לדעת את זה, כי בשיעורים אחרים ובסיפורים של הצדיקים, בספרים שחילקנו, למי שאין לו עדיין ספרים יכול לקבל אותם עדיין, לפני שנגמר, אז כדאי לחטוף מהר. מי שאין לו יכתוב איפה הוא גר, ואז נגיד לכם איפה ניתן לקבל אותם. אז יש פה דבר יחס גומלין. גם בעולמות העליונים יש גילוי של יותר מאורעות, ואז למטה מגלים יותר תורה. בהתחלה זה היה קבלה ואחר כך חסידות. אבל עצם זה שהאריזה לימד את הקבלה שלו, זה עצמו גרם שיהיה התפשטות יותר מהירה. אם נגדיר את זה במילים שאנחנו אוהבים לפשט את זה, זה טורבו, זה כמו F-15. F-16 יש לו רק מנוע אחד, אבל F-15 יש לו שני מנועים. אז מה יוצא פה? יוצא פה שהצדיק למטה, על ידי זה שהוא אומר תורה, בפרט בקבלה וחסידות, אז הוא מזרז ונותן כוח למאורות העליונים שהתפשטו מהר יותר, ועל ידי זה מזרז את הגאולה. זה יחס דו-גומלי, יחסי גומלין זה. למעלה מתגלה יותר אורות, והצדיק על ידי התורה שהוא מגלה למטה, אז ממילא תבינו, הצדיקים, מה הם פועלים בקירוב הגאולה? האם עד כאן ברור? כיוון שלארי נתגלה סוד הפרצופים והתלבשותם זה בזה, לכן עיקר רוח הקודש שלו היה בגלגול נשמות, גלגול הנשמות. אז אולי זה בעצם התשובה לשאלה ששאלנו קודם, כי אריזל אמר שכאילו אי אפשר להבחין באיזה עלם גולגל נשמה, באיזה עלה לא, כי זה התפשטות כללית. אז פה אולי זה התשובה, אז איך הוא כן ידע? אז התשובה אלה על ידי רוח הקודש, שברוח הקודש הודיע לו, זאת אומרת, כאילו בראייה, לא היה בדיוק ראייה, אבל ברוח הקודש הוא ידע שבעלי הזה יש כך וכך, ובזה לא. וכמו שהארי הקדוש ז"ל יכל גלות יותר בשל התפשטות המאורות למעלה בסוד פרצופים, כך גם הבעל שם טוב הקדוש שחידש גילה באמונת ההשגחה הפרטית, כיוון שהמאורות למעלה המשיכו להתפשט או להתרחב. אז העניין של הבעל שם טוב הקדוש היה, העניין של הבעל שם טוב הקדוש היה, החידוש של אמונת ההשגחה הפרטית, וממנו עוד יותר התפשטות המאורות, ועוד יותר, ועוד יותר. אז ממילא כל אחד מהרבאים, מי הבעל שם טוב עד אלינו, אתם מבינים כמה שהתפשט האורות, וכמה שהוא בעצמו פעל על ידי התורות החסידות שהוא גילה, כמה הוא גרם לזירוז הגאולה. עיקר החידוש של הבעל שם טוב הקדוש על גבי החידוש של הארי הקדוש ז"ל היה שבזמנו של הארי הייתה התפשטות המאורות בעולמות הרוחניים עליונים שאפשרה לגלות סודות למטה ולגילויים למטה, אז הארי חיזק והגביל את התפשטות המאורות למעלה. אז אמרנו שזה יחס גומלין, כן? בוא. תיכנסי.
שבזמנו של, אז מה אמרנו? אמרנו שלמעלה יש גילוי של האורות, לקראת הגאולה יש גילוי עוד יותר אורות, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, מה שאין כן בזמן הגלות שהיה צמצום, וזה שהצדיק למטה, כמו הריזל והבעל שם טוב ורבותינו נשיאנו וכו', אז כל הנשיאי החסידות, גם בפולין, אז הם, למעלה יש גילוי האורות ולמטה יש גילוי הסודות, ואז זה עוזר שיהיה זירוז של גילוי האורות, טורבו. דווקא התורה של הצדיק למטה היא זאת שמזרזת את העניינים למעלה. נקריא את זה עוד פעם. עיקר החידוש של הבעל שם טוב על גבי החידוש של הארי הקדוש זל היה שבזמנו של הארי זה הייתה התפשטות המאורות בעולמות הרוחניים העליונים שאפשרה לגלות סודות למטה וגילויים למטה עזר, חיזק והגביר את התפשטות המאורות למעלה. אבל בזמנו של הבעל שם טוב הקדוש התפשטות המאורות הייתה גם בעולמות הרוחניים התחתונים שגם שם הנקודות התפשטו ל... פרצופים. אז מה יוצא? שבזמן האריזל היה גילוי אורות, אבל איפה? בעולמות רוחניים מאוד עליונים. זה עדיין לא מורגש פה. אך אם הבעל שם טוב הקדוש זה כבר מתפשט האורות של הגאולה עוד, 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 עם תוספת של מה שפועלים הצדיקים וראשי הדור והם גלי הסודות. ואז זה כבר יורד לעולמות רוחניים תחתונים, וגם שם כבר הנקודות התפשטו לפרצופים. נקודה זה הערה פרטית, פרצוף זה הערה של ריבוי פרטים, ואז זה דבר שהוא התכללות. ודאי שקיים קשר בין הגלגול בין השגחה פרטית על אושיות. לא זוכר מה הרב אמר שם. טוב, אבל תכף נבין מה שזה. המושג אושיות הוא שם נרדף לפרצוף. הרבי מבאר שהשם משגיח על כל פרט ופרט. חב"ד זה חוכמה בינה דעת, אז ככה זה בנוי למעלה. כמו סגול, כן. זה לא רק חב"ד, זה גם חגת וגם נאי. המושג אושיות הוא שם נרדף לפרצוף. הרבי מבאר שהשם משגיח על כל פרט ופרט בכוח עצמו בלבד. אבל בעומק סוד הדבר הוא שכל פרט בדצח הוא בקומת אדם. לכן אין צורך שנשמת אדם אחר תיכנס תוך הדצח כדי שהוא יהיה מושגח. כי כל פרט במציאות הוא אינו רק נקודה קטנה אחת. אז מה כתוב פה? אנחנו, ברור לנו שאנחנו בנויים בצורת אדם, כי אנחנו אדם. העולמות אלוהים העליונים גם בנויים בצורת אדם. ופה מגלה לנו שגם הדצח, גם הדומם, גם הצומח, גם החי, חי זה יכול להיות פרה, גם כן בנוי בצורת אדם. בפנימיות יש תרי"ג איברים, שסה ורמ"ח. גם בדומם. יש תרי"ג איברים. אז לכן לא צריך שייכנס אדם לתוך הדומם בגלגול, אלא אם כן זה התיקון שלו. אבל בעיקרון לא צריך, כי התיקון יכול להיות בתרי"ג של הדומם, או בצומח, או בחי. לכן אין צורך שנשמת אדם אחר תיכנס לתוך הדומם צומח חי, כדי שהוא יהיה מושגח. לא צריך שהאבן תהיה מושגחת בשביל זה שיכנס בגלגול. יש אבנים שיש בהם בגלגול, אבל האבן מושגחת כי היא עצמה בנויה בצורת אדם. כי כל פרט במציאות הוא אינו רק נקודה אחת קטנה.
אז זה נגדיר את זה שזה פאזל, פאזל. כל אחד יש לו את התיקון שלו. אז לכן את הפאזל שלך רק אתה יכול לתקן, עם עזרה של הרבי, אבל או של צדיק. את הפאזל שלך רק אתה יכול לתקן. לכן ממילא צריך את העבודה של כלל ישראל, כי כל אחד צריך לתקן את הפאזל שלו, ועכשיו אין זמן. טוב, נו, בסדר, נתקן את הפאזל שלי עוד 70 שנה, תחת פאזל שלי. אין דבר כזה. אז צריכים פה להזדרז. עכשיו, בזמן האריזל התפשטו המאורות למעלה, בזמן הבעל שם טוב הקדוש הייתה התפשטות גם למטה, דבר שהשפיע גם על התפתחות חוכמת המדע. היות בחוכמת המדע היא לא מנותקת מהאלוקות, כי אין דבר שמנותק מהאלוקות, אז לכן גם היה למטה את התפתחות חוכמת המדע. ופה יש טעות נפוצה, בפרט בדורנו, לכל מיני כאלה שמחזיקים את עצמם משכילים, הוא פרופסור לפיזיקה, הוא פרופסור למדעים, הוא פרופסור למחשבים, אז זה שהוא פרופסור למחשבים, אז הוא נעלה על הפרימיטיבים החרדים. אז בואו, אנחנו הפרימיטיבים החרדים, ניתן לו לא ספר שלם של האדמו"ר האמצעי, ניתן לו פרק אחד של האדמו"ר האמצעי, בוא תסביר לי מה כתוב פה. אתה פרופסור למדעים, למחשב, בוא תסביר לי מה כתוב פה. אז הנקודה היא, לאן אנחנו חותרים, לאן רוצים להגיע. רוצים להגיע שיכול להיות מישהו שהוא גאון עולם, פרופסור, לפיזיקה, פרופסור למחשבים, אבל המידות שלו, כמו שהוא נולד, לא עבד עליהם בכלל. לא עבד בכלל על המידות שלו. כל העניין זה עבודת המידות. כל העניין זה עבודת המידות. וסיפרנו לכם מאריסטו, בחומר שהוא לימד את התלמידים שלו, אז כמה צריכים להיות אנשים נעלים, ועולם חדש, וסדר עולמי חדש, וזה, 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 הכל נפלא מאוד. ופעם אחת הם באו אליו הביתה, ודפקו בדלק, ולא היה תשובה. עוד פעם דפקו, לא היה תשובה, עוד פעם דפקו, לא היה תשובה. אז הם פתחו בחרדת קודש, נכנסו לבית ועברו מחדר לחדר לחדר, עד שראו אותו אוכל כמו חזיר. אז אמרו לו, מה? זה האריסטו, גדול הדור של הגויים, שמלמד אותנו. אז הוא ענה להם, כשאני אוכל אני לא אריסטו. עכשיו, דוגמה לזה, זה בפיזיקה האחרונה. דוגמה חשובה לכך היא שעד לפני כמה שנים, אחרי גילוי תורת היחסות של הפיזיקאים, של איינשטיין, תורת היחסות, עדיין ציירו את החלקיקים הבסיסיים ביותר כנקודות. חשבו בתורת היחסות שהחלקיקים זה נקודות. ועכשיו כבר יודעים שזה יותר מנקודות. היום נתגלה חידוש נפלא, שמה שחשבו שמדובר בנקודות, בהסתכלות חודרת פנימה לחלקיק, גילו שלא מדובר בנקודות, אלא מדובר לפחות בקווים. זה עדיין לא המילה האחרונה בפיזיקה. אם עוד לא בשטח שהוא פרצוף. אז גם בפיזיקה התגלה, כמו שיש התפתחות למעלה בעולמות העליונים, בעולמות הרוחניים יש התפתחות שמנקודות
שזה ספירות פרטיות, זה בגלל שהגאולה מתקרבת, נהיה הערות יותר גדולים, אז זה התגלה הפרצופים, אז גם בפיזיקה מגלים את זה. גילוי זה הוא משל טוב להבין את תהליך התרחבות והתפשטות המאורות הרוחניים בעולם העשייה הרוחני מזמן הבת, שם תו הקדוש ועלה. והנה הדוגמה שאנחנו נתנו לכם. המתבקש מכל זה, שאם על אלקטרון שהוא נקודה, קשה לאמור השגחה פרטית, מעידך על ריבוי מיתרים בעשרה, 11 או 26 ממדים, שהוא כבר בסוד פרצוף, ודאי שהוא מושגח, כי ברגע שהוא פרצוף הוא כבר אישיות, אז היה צריך להיות כתוב שם אישיות. יש לו כל מיני תכונות כמו מוזרות וכן חוליה. הפיזיקאים אינם יכולים לתת שמות לכל התכונות שהם מגלים, לכן הם נותנים מילים המגדירים אישיות, לכל אישיות יש השגחה פרטית. אז מסתבר שזה לא רק אלקטרונים, אלא צבר, צבר, מיתרים. מי שרוצה לראות את זה, שיכתב, מי שרוצה לראות את זה, זה מסובך בפיזיקה, שיסתכל תורת המיתרים בפיזיקה, ואז הוא יראה. אז זה כבר פרצוף. ופתאום רואים שלכל מיתר, או כמה מיתרים, יש לו תכונות. אבל זה מדברים על חומר, כן? אין לו רגשות. אז כשהמדענים מדברים על כל מיני תכונות מוזרות או כן, אז איזה שמות הם נותנים לזה? הם נותנים לזה שמות אישיות. כאילו נותנים לזה אישיות. טוב, זה נושא אחד. עכשיו מתחיל נושא אחר. כתוב באיוב, זה הפסוק העיקרי בנושא הגלגולים, פעמיים שלוש עם גבר. אחד הפסוקים המרכזיים העוסק בסוג הגלגול הוא, אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר. על פסוק זה ישנם מספר פירושים המציבים יסודות מרכזיים בעניין הגלגול. פירוש אחד על פי הפשט ושאר הפירושים על דרך הסוד, על פי ביאור האריזל ושאר הגלגולים. על פי הפשט, פירוש אחד עד שלוש פעמים נמחה לחוטא. תניא רבי יוסי בר יהודה אומר, אדם עובר עבירה פעם ראשונה מוחלים לו, שנייה מוחלים לו, שלישית מוחלים לו, רביעית אין מוחלים לו. שנאמר, כה אמר השם, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. ואומר, אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר. פשט דברי החכמים מלמד שהקדוש ברוך הוא מוכל עד שלוש פעמים. פעם ערבית הוא אינו מוכל. מה ההסבר לזה? כשהקדוש ברוך הוא מוכל, פירושו של דבר שהוא יתברך נותן לחוטא הזדמנות נוספת, כאילו מוליד אותו מחדש. לכן מחילתו של הקדוש ברוך הוא היא גם בגדר של גלגול. שרם דובר שהחוטא לא עשה תשובה, שאם יעשה תשובה ברור שהקדוש ברוך הוא ימחל. לכן פעם השנייה והשלישית עד ארבע פעמים. פעם הרביעית הקדוש ברוך הוא כבר אינו מוכל, כיוון שמוכח שאדם זה אינו חושב כלל לחזור בתשובה. גלגול זה נקרא גלגול מחיים, כיוון שאם האדם חוזר בתשובה ומשנה את מקומו הרוחני, הרי שמשנה מקום משנה מזל, ואז הוא כנולד מחדש לגלגול חדש. אז מה זה גלגול מחיים? גלגול מחיים זה עד ארבע עבירות. שעשה עבירה, הקדוש ברוך הוא מוכל לו, אז כאילו מגלגל אותו עוד פעם, מוכל לו. אז הוא שוב פעם גלגול מחיים, עשה עבירה פעם שנייה, אז הקדוש ברוך הוא מוכל לו. בלי שהוא עושה תשובה. וזה פעם שלישית, עד פעם רביעית זה הוא לא מוכל לו. אז גלגול מחיים זה שהקדוש ברוך הוא, כן, נכון. כל מי שעושה תשובה, אז הוא בריאה חדשה.
איפה זה כתוב בתורה? הראשון שהתגלגל גלגול מחיים היה אברהם אבינו, שנאמר עליו, ויוצא אותו החוצה, שם משהו, אז כתוב שהרים אותו מעל השמיים, זה מההצטגננות שלך, שאתה לא מוליד. שהקדוש ברוך הוא הרים אותו מעל השמיים ואמר לו, זה מההצטגננות שלך, עד עכשיו אינך מוליד, ועכשיו אני מוליד אותך מחדש, ואתה כן מוליד. זה הדוגמה העיקרית בתורה לגלגול מחיים, וכך יכול להיות אצל כל אחד מילדיו. עכשיו, פה אנחנו נראה, כתוב פעמיים שלוש עם גבר. זאת אומרת שלכאורה רק מתגלגלים או פעמיים או שלוש, וזהו. באמת בספרים כתוב שיש גם פעם רביעית, כאילו זה מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. אבל מי זה... מי זה רק עד שלוש פעמים או מתנת חינם ארבע? זה רק הרשע. אבל מי שהתחיל לתקן, או הצדיק שכבר תיקן ונשאר לו עוד לתקן, אז מי שהתחיל לתקן זה יכול להיות מאה גלגולים גם כן. אז תבינו את ההפרש בין צדיק לרשע. רשע שרק קלקל נותנים לו עד שלושה גלגולים, ואחד כאילו על חשבונו של הקדוש ברוך הוא ארבע. זה כתוב בספרי חסידות. אבל מי שהתחיל לתקן, אז זה לא שלוש, וזהו, נגמר, הלך לאיבוד. גם מאה יכול להיות. כי כאשר נפש האדם אחד שבא מחדש בפעם ראשונה, וחטא או פגם בה, הנה אחר כך מתגלגלת בגוף אחר להתקן, וזה נקרא גלגול אחד. ואם לא נתקנה, אז חוזרת בגלגול שני. ואם לא נתקנה, אז חוזרת בגלגול שלישי, משם ואילך. אין לה עוד תקנה בגלגול. ואז נאמר בה ונחרטה הנפש ההיא מהמאה לגמרי. אמנם אין זה רק כאשר לא נתקנה כלל שום תיקון בשום פעם אלו. אבל אם איזה פעם אלו השלושה התחילה לתקן קצת, אינה נחרטת. יכולה לחזור לתקן אפילו עד אלף דורים מצטרך. אז מה ההפרש? מי זה פעמיים שלוש עם גבר? זה גלגול של רשע, שרק מקלקל, לא מתקן כלום. אבל אם התחיל לתקן אפילו באחד משלושת הגלגולים האלה, אז כבר עוד גלגול, עוד גלגול, עוד גלגול. ולכן הראשון שלא תיקן כלל נקרא רשע. ואחרון שתיקן קצת נקרא צדיק, וכל מה שמתגלגל הולך ומשלים תיקונו. ונראה לעניות דעתי, שמעתי ממורי ז"ל, זה מי זה? רבי חיים ויטל, שאומר על רבו אר"י ז"ל, כי אין זה נוהג אלא בנפש, לפי שהיא מן העשייה התבואה בעמקי הקליפות. לכן לא נזכר בתורה כרת אלא בנפש. מה כתוב? היא נחרטה מן הקדושה ונטבעה בקליפות, אבל ברוח ונשמה שהם מיצירה ומבריאה, שהם שם כל כך התגברו את אחיזת הקליפות, ודאי שיתקנו כולם, אלא שיש שנתקנים מהרה, ויש באורך זמן אחד אחר כמה גלגולים. אז מה שכתבנו, מה קרה פה? איך פתאום זה מחק את זה? אז מה שכתבנו על מה זה הולך, זה הולך על בחינת הנפש. אז בבחינת הנפש יש בה בעניין של קרת, שהיא לא תתוקן, נחרטת מהמאה. והנפש תיקרת. אבל ברוח ונשמה, אין בזה, רוח זה מיצירה, ונשמה זה מבריאה, רוח. אוקיי, גם צריך להזריק.
עכשיו תראו פלא פלאים, דווקא לצדיק הגדול שייך בו יותר גלגול, דווקא לצדיק הגדול. כי הנה הצדיק העוסק בתורה, בפרט אם יהיה מן הקדמונים, אין דנים אותו בגיהנום, אי אפשר לדון אותו בגיהנום, הנה מוכרח הוא שיתמרקו עוונותיו כדי שיכנס בגן עדן, לכן אין לו תקנה אחרת אלא בגלגול. מה שאין כן ברשע, שנכנס לגיהנום, מתמרקים שם כל עוונותיו יחד, ואין לו צורך לחזור בגלגולים. כי הקדוש ברוך הוא צופה ומביט, כי הרשע הזה אם יחזור בגלגול יוסיף על חטאיו פשעים, וירבה בעבירות על הזכויות. ולכן בראותו שכבר השלים אותם מצוות מועטות המוכרחות לו כפי שורש נפשו, מסלקו מן העולם ומורידו לגיהנום, מתמרקים עוונותיו ונשארים זכויותיו שלמים, כי חפץ חסד הוא. ואחרי הגיהנום הוא הולך לגן עדן. אז מה יוצא לפי זה? שימו לב, זה כל זה זה כתבי אריזה. מה קורה? דווקא מי שתיקן, ודווקא מי שהוא יותר צדיק, וצדיק זה לאו דווקא צדיק יסוד עולם, אלא צדיק זה מי שתיקן כבר בגלגול, אז הוא חוזר עוד בגלגול, ועוד בגלגול, כל פעם תקן, תקן, מתקן, מתקן, מתקן. אבל הרשע, הרשע, הקדוש ברוך הוא רואה, לא רק שהוא לא יתקן, הוא עוד יתגלגל עוד יותר אם הוא יבוא בגלגול. אז הוא יורד לגיהנום, ושמה מתמרקים עוונותיו, ואחרי זה, וכמה מצוות הוא עשה פה בעולם הזה, לפי המצוות שהקדוש ברוך הוא זימן לו שצריך שיגיע לשלמות שלו המוכרחת. אז בעקבות, כתוב שרשעים שבישראל מלאים מצוות כרימות. אז השכויות שלו, של אותו רשע, אנחנו רואים את זה בחוש, למשל, אתם רואים מישהו יכול להיות איזה פושע גדול, ממש פושע גדול, אבל כיבוד אב ואם שלו זה משהו פלאי, משהו פלאי. מה שאבא אומר, הוא עושה. מה שאמא אומרת, הוא עושה. ממש בביטו לאבא ואמא. אז כל אחד, מה ששייך אליו, אז אחרי שנכנס לגיהנום, מתמרק, ואז הולך לגן עדן, על המצוות המועטות המוכרחות לו, כפי שורש נפשו. אז איזה מצוות הקדוש ברוך הוא מזמן לו? את אלה ששייכות אליו. את אלה ששייכות אליו. אמנם הצדיק, שעוונותיו מועטים מזכויותיו, הם מתמרקים על ידי כל האיסורים שלובל בגלגולים, ונשארים לו זכויות המרובים הנוספים לו בכל גלגול עד אין קץ. וגם שכרו נפלא על דרך מה שאמרו חז"ל, רצה הקדוש ברוך הוא, לזכות את ישראל, לפיכך הם בא להם תורה ומצוות. אז הצדיק מה? היות, יש לו מעט עוונות. אז איפה העוונות שלו מתמרקים? בגיהנום או פה? הצדיק, איפה מתמרק העוונות שלו? פה. ולכן תבינו, ורואים את זה הרבה בסיפורים, בספרים שחילקנו לכם, על צדיקים שהיו בעלי איסורים איומים. אז זה בדיוק ההסבר. יכול להיות שהוא כולו מיליונים של מצוות ועבירה אחת מהגלגול הקודם, ועל העבירה הזאת הוא פה סובל, יכול להיות דברים, תקראו בספרים שחילקנו לכם, איזה צדיקים קדושי עליון, וסבלו פה בעולם הזה מאוד. אבל איפה עדיף לי, חס שלום, לא על אף אחד, לא מהם ולא מי, לא. חביבים מסורים, לא הם ולא שכרם. אז
בטח האדמו"רים שלנו עברו איסורים עצומים. הפלא הוא, הרבי כותב את זה, הפלא הוא האדמו"ר הזקן, הוא היה נשמה חדשה. אז אפשר להבין, למה דווקא צדיקים יש להם הרבה איסורים, כי איפה מנקים אותם? נגיד רק עבירה אחת, בגלגול הקודם רק עבירה אחת, אז איפה מנקים אותם? תרשאים נקים בגיהנום. כן, הצדיקים הגדולים מאוד, יש להם הבטחה מפורשת מהקדוש ברוך הוא שהם ירדו לעולם הזה, הם לא יחטאו, כי הם לא באו על עצמם, הם באו בשביל לתקן את הדור. יש אין סוף דוגמאות לדבר הזה. הדוגמה אור החיים הקדוש, כשאור החיים הקדוש עוד מעט שבוע הבא זה היורצייט שלו. שבוע הבא או שבוע הזה? שבוע הבא. האור החיים הקדוש, כמה זמן הוא היה בגן עדן אחרי שהוא נפטר? יום אחד. ואז הוא חזר, לעולם הזה בתור רבי לייב סארס. קיבל את הנשמה של אור החיים הקדוש. אז אלה צדיקים שהם לא באים על עצמם. אז מה שחשוב פה, הדבר העיקרי, וזה עונה תשובות מאוד גדולות, כי כולם שואלים, מה אבל הוא צדיק, מה הוא סובל? דווקא בגלל שהוא צדיק הוא סובל. כי מספיק עבירה אחת בגלגול הקודם, אחת. אז לא ינקו אותו בגיהנום, כי אי אפשר לנקות צדיק בגיהנום. אי אפשר להכניס אותו לגיהנום. אז הוא חייב לבוא בגלגול, ואז האיסורים פה ממרקים. הקדוש ברוך הוא מחזיר את האדם החוטא שלוש פעמים בגלגול אם לא חזר כלל בתשובה, ועוד הרשיע. הרי שכבר מוכרח, שאדם זה אינו מתכוון לתקן את אשר עיוות, והוא יורד לגיהנום על מנת להתקן די צירוף ועונשים. אבל אדם זה נאמר שתולים לו עוד, לא עד הפעם הרביעית, רבעים, הדור רביעי, אבל אם מתאמץ אפילו קצת, הרי הוא כבר נקרא צדיק. יחסית בדרגות הקודמות, הקדוש ברוך הוא ממתין לו עד 2,000 דור, בבחינת עושה חסד לאלפים, והנשמה, ואותה נשמה מתגלגלת עד גמר תיקונה. פירוש, אם נשמה לא מתקנת כלום, 3 פעמים, גיהנום, אמרנו 4 פעמים באמת, כי כתוב שזה 4, כאילו הפעם הרביעית זה מתנת חינם, אולי תתקן משהו. ואם לא, אז גיהנום, אחרי זה גם לא יודע. אבל מי שכבר התחיל לתקן, אפילו התחיל לתקן קצת, והוא יותר צדיק, הוא לא צדיק, אבל הוא יותר צדיק מהגלגול הקודם, אז כבר עד 2,000 דור, עד גמר תיקונה. איפה השורש של כל הגלגולים? למדנו את זה. לכן מוסיף הארי הקדוש ז"ל, והיה ששורש הגלגול הוא בחוכמה מצד הימין. הגלגול, השורש שלו הוא בחוכמה. ושורש הגיהנום הוא בבינה שממנה מתעוררים הדינים צד השמאל, אבל במובן שלמטה, לא בבינה, יש את הגיהנום. השורש שלה בבינה, אבל למטה, הרבה למטה. אז אם זה מימין וזה משמאל, מה זה? עניין זה שהגלגול הוא מצד החסד, אז גלגול זה חסד, והגיהנום מצד הדין רמוז במספרם. גלגול שווה עין בית חסד, עין בית שווה חסד, וגיהנום 108. הפרש מספרם הוא 36, בין 72
ל-108 יש הפרש 36. 36 זה חצי חסד, חצי אב. ההפרש, מספרם הוא 36, חצי מהמספר אב, לכן היחד ביניהם הוא 1.5. מכאן שגיהנום שווה גלגול וחצי. דבר זה מלמד שהגלגול הוא חסד, אבל אם מדובר על גלגול וחצי, זה גירעון, הופך את התיקון של אותן שמיים במצב של גלגול למצב של גיהנום. כלומר, שהוא לא תיקן, שהוא היה רשע והוא לא תיקן. עניין זה בא לידי ביטוי בפיזיקה המודרנית, איפה רואים את זה בפיזיקה? מילה גלגול פירושה ספין, ספין זה ספינר, כמו שהילדים היו עושים משחק כזה, ספינר. ישנם שני מיני ספינים, אחד מלא ושלם והוא שייך לכוחות, באנרגיה פשוטה ללא חומר. אחד שנע לחצאים והוא בגדר של חומר. ישנם שלוש מדרגות באלוקות. טוב, זה כבר... טוב. ישנם שלוש מדרגות באלוקות. איו, חיוי וגרמוי. חיוי מתייחס לחוכמה, שם שורש הגלגול מצד החוכמה, החוכמה זה אבא בפרצוף. מדרגה זה עדיין... במדרגה זו אין עדיין כלים, מדובר באור המקיף, אור החיה, זוכרים שחיה הזה שייך לחוכמה למדנו אתמול מהדבר האמצעי? הגלגול הוא דבר מופשט, כוחות תאורים של אנרגיה מחברת, תהליך המתייחס לנשמה. גרמוי, מתייחס לבינה, שם שורש הגנום מצד הבינה אימא, שמן הדינים מתעוררים ויוצאים, שם כבר מופיע הכלי והחומר, גנום הוא צמיתות בחומר. אז הכך הוא לבד את החומר על די האש או השלג של הגנום. לכן ודאי שטוב יותר לנשמה גלגול מצד החסד, בלי ערבוב של החומר. כמו ספין טהור ומלא. אבל אם מדובר בספין וחצי, דבר זה יורד לגנום, מתייסר איסור התופת. כן אברהם אבינו העדיף שיעבוד מלכויות על פני גיהנום. כך עדיף לטובת הנשמה תיקון על ידי גלגול ולא על ידי ירידה לגיהנום. נכון? ברור שיש לא רק לצדיקים בעולם הזה איסורים. טוב, בטח הכל, לגבי האיסורים, איסורים מזכחים, איסורים מרוממים, איסורים מאוד מאוד מועילים לנשמה, רק שקשה לנו עם זה. טוב, עד כאן להיום. נסמן את זה ברשותכם. טוב, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, בקדוש ברוך הוא ימשלה משאלות לבכם לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה, ויתן לכל אחד את כל צורכיו הגשמים והרוחניים, ונזכה לביאת משיח צדקנו, תכף ומיד ממש עכשיו, כל טוב סלע בשורות טובות.